20 שנה. כ2,200,000 תלמידים צפויים לפתוח מחר את שנת הלימודים. מיד, ראיון עם שר החינוך בנט. אני אהיה כאן ואחכה לכם, ונכיר לכם את בית הספר. מחאת הצהרונים. זו התשובה של סגן ראש עיריית תל אביב להורים שהתבשרו כי הצהרון לא יפעל בעקבות הרפורמה. זה הכל נורא, וזה לא בגלל חוק שהעירייה עשתה. אנחנו בסוף כפופים למדינה, והיא ביזיון. זה ביזיון אחד ענק. ראש ממשלה תחת חקירה, בדיקת כאן. הוא הודע במשטרה שהוא ביצע מעשים בלתי קשרים. האם הטענות של נתניהו על אב הבית לשעבר נכונות? הוא מפנה את הזרקורים אליי, הוא מעלה אותי שוב פעם לבמה, שוב פעם הוא מעלה אותי לחדשות, הוא מעוניין כנראה שיפגעו בי. סערת גירוש המסתננים, ארדן תקף את המשטרה על שהיא חוקרת פעילים שהציבו פסל זהב נגד הנשיאה נאור. נתניהו סייר בדרום תל אביב. אב הבית שהיה פעם מלא בתושבי תל אביב הזה, נסיים עכשיו מיומי שאת האחרונה. אני מאוד אחת. כל מלא מסתננים לא חוגים מעל תקן. בבונקר של היטלר. את יש אימא נוח את ארגנטינין, עוד ליבת אימא נוח, הילדה שהייתה לצד היטלר בימיו האחרונים בברלין חוזרת לשם לראשונה. וגם אליפות היסטורית, בפעם הראשונה מעולם. אליפות אירופה בכדורסל נפתחה היום בישראל. אנחנו שמחים שאנחנו מארחים אירוע כזה, בסדר גודל כזה. שנת הלימודים נפתחה. כל אדם שלישי בישראל עשה היום את יומו הראשון בשנת הלימודים הנוכחית. שלום, כיתה א'. מי פה עלה לכיתה א'? יש מישהו שרוצה להישאר בגן? אתה שמח לבוא לבית הספר? לא חושב. אני נורא מתרגשת, אני חושבת שאני מתרגשת יותר ממנו. מי צריך לעמוד כאן? את היית תלמידה מצטיינת? נשיקה האחרונה של אבא ואמא, וכיתה א' יוצאת לדרך. כל הילדים! שנה טובה, שנה טובה, לכל מי שאותי אוהב. אני שמח לבשר ששנת הלימודים תתחיל כסדרה, ובתי הספר יפתחו ביום הראשון. חדשות הערב עם גאולה אבן סער. ערב טוב ושלום רב לכם. הקליפ הנוסטלגי הזה עם פתיחות שנת הלימודים ב-1 בספטמבר, משחור לבן ועד הצבע, מארכיון רשות השידור, פותח הערב את המהדורה שלנו. וכמיטב המסורת אנחנו ממהרים לחדר המצב של משרד החינוך בירושלים, אליך לירן חוג'אינוב, כתב ענייני חינוך. לירן, עדכונים אחרונים, איפה יש בעיות, איפה לא תיפתח שנת הלימודים? ערב טוב גאולה, סך הכל שנת הלימודים צפויה להיפתח כסדרה, ממש לפני זמן קטר הכריז על כך מנכ״ל המשרד שמואל אבואב, אבל כן יש בעיות מקומיות, תחילה לקריית שמונה, שם ועד ההורים מאיים להשבית את הלימודים, הוא קורא להורים לא לפתוח שם, לא להגיע מחר בעצם לבית הספר, בית הספר ייפתח, אבל ההורים לא מתכוונים לבוא, זה בגלל בעיות של בטיחות, ואפילו לקויי בטיחות חמורים אפשר לומר. בפתח תקווה אנחנו יודעים על תיכון שלם שמתכוון לא לפתוח את שערה בגלל בעיות של צפיפות בכיתות או מסייתר, מספרים שאפילו בחצר אין מקום לתלמידים. וממש עכשיו שמענו על 20 בנות ספרדיות שאין להם מקום בסמינר בירושלים, וממש על זה עובדים כרגע, וזה מה שעושים מאחוריי בחדר המצב. אבל סך הכל, אם אנחנו מסתכלים, 2,200,000 תלמידים צפויים מחר לפתוח את שנת הלימודים, בלי המגזר הערבי שיפתח את השנה רק ב-5 בספטמבר, והמגזר הדרוזי רק ב-11 בספטמבר, אבל סך הכל מחר השנה צפויה להיפתח כסדרה. הנה נפנה מיד לכתבה שהכנו על שנת הלימודים שצפויה להיפתח מחר. משפחת זינגר פותחת מחר את כיתה א', נועה, שירה ויונתן. גם שלומית האם פותחת בקריירה חדשה, מחנכת בכיתה א'. הם נכנסים למערכת חינוך מלאת רפורמות והבטחות. הרפורמה בלימודי המתמטיקה, רפורמת הסייעת השנייה, הרפורמה בלימודי האנגלית שהוכרזה אתמול, רפורמת הצהרונים ורפורמת הכיתה הקטנה.
היום הסרדינים יוצאים מהקופסה. ועדיין עם כל כך הרבה רפורמות ותקציב ענקי של כמעט 60 מיליארד שקלים, תלמידי ישראל מדשדשים בתחתית המדדים הבינלאומיים. אני אמא שדואגת לילד שלה ויש עוד 167 ילדים שאין להם בית ספר. לא רק ציונים נמוכים צריכים להטריד את מערכת החינוך, השנה שחלפה התאפיינה במחאות הורים רבות, והן יימשכו גם השנה. אנחנו קוראים להורי ישראל שלא לשלם את התשלומים בחוזר תשלומי הרשות. מרד תשלומי ההורים יחל מחר, ואם ההורים לא ישלמו את תשלומי הרשות, צפויים שיבושים בטיולים, באירועי התרבות ובמיזם השלט הספרים. לראשונה הצהרונים במדינת ישראל יפוקחו על ידי משרד החינוך, גם בהיבט של פיקוח. על המחירים. השנה בפעם הראשונה תחל רפורמת הצהרונים. המחירים ירדו, אבל איש עדיין לא יודע מה תהיה האיכות שיקבלו הילדים. עד לחג החנוכה הקרוב, הכוונה שלי היא לקצר צורה משמעותית את ימי החופשה. אל ההצהרה הזאת של שר החינוך על קיצור ימי החופשה במערכת החינוך, ההורים צריכים להתייחס בערבון מוגבל. רק בשבוע שעבר אמר שהרפורמה עדיין תקועה. אני עדיין לא יכול לבשר שהבאנו את הפיצוח, אני אומר אבל דבר כזה, אני נחוש. ועוד לא דיברנו על מחאת ההורים החילונים המתעצמת בימים אלה, על ההדתה המסיבית במערכת החינוך. הספר נקרא זהות יהודית ישראלית בעולם משתנה. הדמויות המצולמות כולן מצולמות עם כיפה. צנורות, עם כיפה. צנורות, כן, עם כיפה על הראש. הילדים כולם עם כיפה על הראש. מקווה שאנחנו נפתח שנת לימודים בלי דרמות. שנת הלימודים תשע"ח שתיפתח מחר אולי יותר מכל שנה מותירה הרבה סימני שאלה. אבל בגיל 6.5 עם הקלמר, המחברות והתיק החדש, הכל עוד אופטימי ואפשרי. שר החינוך נפתלי בנט, ערב טוב לך. ערב טוב. קודם כל שיהיה בהצלחה, הצלחתך, הצלחתנו, נראה לי שזה המקום המדויק לומר את זה. תאמר לי, השר בנט, למה אתה לא מונע את תשלומי ההורים? למה אתה לא מודיע, זהו, זו מערכת חינוך חינם, הגיע הזמן שיפסיקו לשלם, פורום ועדי ההורים השנה, איך לומר, חם על הנושא הזה, ואפילו מתכננים מרד תשלומי הורים. למה אתה לא מפסיק את זה? זה בידיך. תראי, זה באמת בעיה שקיימת עשרות בשנים, ואנחנו ב-24 חודשים האחרונים, בשנתיים האחרונות, עשינו המון פעולות מאוד משמעותיות שגם עולות כסף. צמצמנו גודל כיתות ל-27 ילדים בממוצע בכיתות א' עד ג', הוספנו 5,000 סייעות שניות, הוספנו קייטנה בכיתות א', ב', ג', בחופש הגדול. אני שאלתי את ההורים מה הדבר הבא שיותר חשוב לכם, והם אמרו צמצום ימי החופשה. אנחנו לא יכולים לעשות את הכל בו זמנית. אני מתכוון כבר השנה להביא לצמצום ימי החופשה כבר בחנוכה, חג החנוכה הקרוב ובפסח, ואז אנחנו נידרש גם לנושא תשלומי ההורים. האם אתה מצליח לבטל אותם? צריך לדעת שאנחנו גם הבאנו סבסוד שגם הבאנו סבסוד של אלפי שקלים בצהרונים, דבר שלא היה קודם. אבל זה על חשבוננו, אז אנחנו צריכים לאט לאט בה. אם בסוף זה על חשבון ההורים, אז מה עשינו בזה? אם בסוף ההורים מוסיפים כסף, לא הצהרונים, אבל הפעילויות האחרות שאתם נותנים, בסופו של דבר מגולגלות על ההורים, אז מה עשינו בזה? לא, כל הפעילויות הם על חשבון משרד החינוך ועל חשבון המדינה, שבסוף זה משלמי כספי המיסים. כל מה שאמרתי, הקטנת כיתות וסייעת שנייה, לא מגולגל להורים, לא נכון. אבל התל"ן, מה שמגולגל להורים, השנתיים. מאז ומתמיד, זה טיולים, הטיולים והמסיבות, שככה היה גם לפני 10 שנים ו-15 שנה. גם את נכון? הדבר הזה אנחנו נביא לידי פתרון, אבל מתי? אי אפשר את כל הבעיות של מדינת ישראל. אני רואה את זה כיעד לשנת התקציב 2019, בעצם לתקציב הבא, ובאמת גם היה סיכום עם ההורים שאנחנו קודם נידרש לנושא החופשות. הם מתכחשים אגב לסיכום הזה. אני לא כל כך... הם מתכחשים לסיכום. בסדר, אני לא כל כך מבין, אולי זה פוליטיקות פנימיות, זה לא כל כך מעניין אותי. אני לא חושב שכדאי להורים להעניש את ילדיהם ולא לשלוח אותם לטיול, אבל בסופו של דבר זה זכותו של כל הורה להחליט מה הוא רוצה לעשות בעניין הזה. הזכרת את ימי החופשה, ואתמול נתת להבין שכבר בחנוכה הקרוב יהיה לזה ביטוי. כמה ימי חופשה יקוצרו בחנוכה הקרוב?
אנחנו עדיין עמלים על הנושא, אז אני עדיין לא יכול להביא את הבשורה המדויקת. אנחנו מדברים על קיצור משמעותי של חנוכה, אבל גם מעבר לזה, אבל זה כרגע בהידיינות מול אגף התקציבים באוצר, מול ארגוני המורים. אני מתחייב פה, שלא נפגע בהורים, במורים, ואנחנו נדע להביא את זה בצורה נכונה. אבל אם המשמעות היא שהם יהיו בבית ספר ולא יהיו מורים, אז מה עשינו בזה? זה לא באמת קיצור חופשה, פשוט שוהים ולא עושים כלום במתחם בית הספר. כן, את יודעת, כמו שאמרתי, את רומא לא בנו ביום אחד. גם כולם אמרו לי, אתה לא תצליח להקטין כיתות, כי מקום המדינה היו 40 ילדים בכיתה, והיום בכיתות א', ב' וג', הכיתות כבר הרבה יותר קטנות. גם את זה אני מעריך שנצליח, אין לי עדיין את הכסף, אבל ידידי, שר האוצר משה כחלון, בוודאי רתום לעניין, ואני משוכנע שנצליח להביא מזור להורים. אתה מסנדל אותו עכשיו בשידור. להורים. כלומר, אם חשוב לו החינוך, הוא ייתן את הכסף. אם לא... לא, אני חושב שהוא רוצה גם ככה. ובד ובד, חשוב גם שההורים ידעו שהם מגיעים למערכת חינוך בזינוק ממשי, גם בתחום המתמטיקה והמדעים, והשנה גם אנגלית מדוברת מתווסף לתוך התוכנית הלאומית, וסך הכל התמונה היא טובה. אוקיי, אני קודם כל נקווה, נעקוב, אתה אומר אני מתחייב שזה יהיה קוצר ושזה יהיה בשיתוף המורים, אז נעקוב. עוד שאלה אחת שלא קשורה בענייני חינוך ברשותך, אני לא יודעת אם יצא לך לשמוע את דברי ראש הממשלה אתמול בכנס הרמת הכוסית של הליכוד, אבל האם אתה מתחבר לדבריו על התקשורת, לדבריו והתקשורת עושה הכל כדי לפגוע בו ורעייתו, וחושבת שאם יפילו אותו ואותה, אם יפילו אותנו את הליכוד לדבריו, האם אתה מסכים עם זה? תראי, התקשורת נוהגת כפי שנוהגת כבר שנים. אני חושב שאנחנו בעידן שאנחנו צריכים לאחד את כולם כמה שיותר. אני שר חינוך של כל ילדי והוא ישראל. והוא לא מאחד? זה מה שאתה אומר דתיים, בדבריו? חילונים, דתיים, חרדים, ערבים, יהודים. והגיע הזמן לריפוי השסעים בחברה הישראלית. לא היית אומר טקסט כזה אתמול? לו אתה בהרמת כוסית, לו אתה יושב ראש המפלגה הזו? אני לא נותן עצות לראש הממשלה, זה לגיטימי מבחינתו, זה נאום פוליטי למטרות שהוא רואה אותם, וזה זכותו. אנחנו מדינה חופשית ודמוקרטית, אני חושב ש... אני בעיקר רוצה לחגוג פתיחת שנת לימודים. את יודעת מה החידוש הגדול? אין דרמות, אין שביטות, בשקט, בנחת, מחר נוכל להתמקד בלקבל כן. מעל 2 מיליון תלמידים. לבתי הספר במדינת ישראל. השביתות אולי אחרי החגים. אני מאוד מודה לך, השר בנט, ושוב, הרבה הצלחה לכם, למורים, למורות, לגננות, לתלמידים, ושבית הספר יהיה מקום שכיף לבוא אליו ומקום בטוח לבוא אליו. נכון. תודה רבה. תודה רבה. כך שר החינוך, את הרעיון עם השר בנט הקלטנו לפני פרסום הפוסט של ראש הממשלה הערב, פוסט מעניין מאוד שבו למעשה הוא מודה, שוחחתי עם אדלסון ורגב לפחות פעם וחצי בשבוע, ובפוסט הזה שעליו לא יכולנו לשאול בזמן הרעיון, הוא מודה למעשה ששוחח איתם, וזה מקובל. ראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי, הוא מודה שזה קורה יותר מפעם אחת בשבוע עם ראשי ישראל היום, אנחנו לא יודעים מה מידת ההשפעה. במהלך השיחות הללו על התכנים בישראל היום באותה תקופה. גאולה, בואי ניתן את המספרים. יותר מ-300 פעמים שוחח ראש הממשלה בנימין נתניהו עם ראשי ישראל היום במהלך 3 השנים שעליהם אתר העיתונאי רביב דרוקר מערוץ 10 מטעם עמותת חופש המידע לקבל את הפרטים על השיחות בין ראש הממשלה לבין ראשי ישראל היום. 100 שיחות עם שלדון אדלסון, אותו מגדיר בנימין נתניהו, חברי הטוב מזה 35 שנה, ועוד כ-200 שיחות עם העורך הראשי של ישראל היום, עמוס רגב. בפוסט מאוד מפורט שמפרסם היום ראש הממשלה בנימין נתניהו, אומר, אספר לכם משהו שכולם יודעים, כל הפוליטיקאים בישראל מדברים עם המולים, האורחים הראשיים והעיתונאים, בין הפוליטיקה והתקשורת מתקיים שיח קבוע ומתמשך, כך מקובל בדמוקרטיה. ומוסיף וכותב נתניהו, אדלסון הוא חבר קרוב שלי מזה 35 שנה, ואני שמח לשוחח איתו מעת לעת. בשנים 2012 עד 2015 שוחחתי איתו בממוצע 3/4 פעם בשבוע. מה זה אומר אני לא יודע, אבל המספר הכולל... אוקיי, מעניין. בדיוק, אבל המספר הכולל הוא כ-100 שיחות בשלוש שנים. בתקופה הזו עמוס רגב ערך את ישראל היום, העיתון הנקרא ביותר בישראל, שמייצג את הקו הלאומי השמרני בישראל. שוחחתי איתו בממוצע פעם וחצי בשבוע.
אני מתנגד עקרונית לחשיפת השיחות שמתקיימות בין פוליטיקאים לאנשי תקשורת. לדעתי, ההתערבות הזאת ביחסים המורכבים בין תקשורת לפוליטיקה אינה משרתת את הדמוקרטיה, אלא להפך. ובהמשך הפוסט אומר ראש הממשלה נתניהו, לכן פניתי לבית המשפט העליון בשבתו כבגץ לערוך דיון נוסף בעתירה הזו שמבקשת לחשוף את השיחות שלי. אם חושפים, צריכים לחשוף את הכל, כולל הסכמים, כנראה כפי שהוא מתכוון, בין פוליטיקאים מסוימים ומשרדי ממשלה מסוימים לעיתונים אחרים, שבהם גם נרכשו, איך נאמר, מודעות בתשלום או כתבות בתשלום, תוכן שיווקי. כאמור, מספר השיחות לא קובע את מידת ההשפעה על התכנים בעיתון, וזה עניין אחר. עכשיו, עוד שאלה אחת, יואב. שר בליכוד אומר לך היום דברים קשים על דברי ראש הממשלה אמש באירוע רמת הכוסית של הליכוד, נאום ראש הממשלה, כלומר, במילים אחרות, בני בגין לא לבד. בני בגין לא לבד. שרים בליכוד, חברי כנסת בליכוד, גם חברי מרכז בליכוד, ידעו שהנאום של בנימין נתניהו הולך להיות חריף. אבל שר בליכוד אומר, בנימין נתניהו הלך צעד אחד רחוק מדי, הוא הגזים בסגנון ובנוסח כלפי התקשורת, וגם בסגנון האישי נגד בני נפתלי ונגד אלדד יניב. הנאום של ראש הממשלה היה נאום בלתי ענייני בעליל, אומרים בכירים בליכוד ובהם גם שרים בליכוד. אגב, חברי מרכז ותיקים בליכוד הרגישו נבוכים אתמול בנאום, וגם אחרי שהיו כמה כאלה שקראו קריאות נגד התקשורת, היו חברי מרכז ותיקים שניגשו אלינו ואמרו, אל תיקחו ברצינות, לא את נתניהו וגם לא את המתלהמים במרכז שהולכים אחריו. מבוכה בליכוד בעקבות הנאום הזה של נתניהו, ולא מעטים עזבו את האולם אתמול לאחר שנתניהו נכנס חזיתית בתקשורת באלדד יניב ובמני נפתלי. אוקיי, תודה רבה לך יוב על הדברים. אנחנו עדיין באותו עניין, ולמי שאתה הזכרת ועמד במוקד הנאום של ראש הממשלה, מני נפתלי, אב הבית לשעבר במעונו, ונתניהו האשים אותו בשורה של עבירות פליליות, בהן הטרדה מינית, גניבה, אלימות, מרמה. בדיקה שערכנו היום מעלה שחלק ניכר מהטענות בדקה המשטרה ונשללו, ובאחד המקרים אף נחקר עד נגד נפתלי בחשד למסירת תצהיר כוזב. הנה דיווח של כתבי ענייני משטרה רועי ינובסקי. הוא הודע במשטרה שהוא ביצע מעשים בלתי קשרים, הוא ביקש וקיבל חסינות מפני הפללה עצמית. זה היה נאום תקיף במיוחד. במשך דקות ארוכות תקף ראש הממשלה את מני נפתלי והאשים אותו בביצוע שורה של עבירות פליליות. כל העיתונאים יודעים את זה, אבל הם לא רוצים שאתם תדעו את זה. נפתלי הכחיש בתוקף את כל הטענות. היום ביקשנו לבדוק מה עומד מאחורי דברי ראש הממשלה ואילו מהאשמות נגד אב הבית לשעבר נכונות. יש דברים שהתקשורת מעדיפה להסתיר, כמו למשל שיש מי שהתלונן במשטרה שהוא ראה את היושב ראש העתידי של העמותה למלחמה בשחיתות פורק מרכבו מדי שבוע 5-7 ארגזים של מצרכי מזון וחומרי ניקוי ומביא אותם לגיסו. אז בדקנו. אדם ששמו אברהם גבאי אכן התלונן למשטרה, אולם גרסתו נשללה והוא נחקר בחשד למסירת תצהיר כוזב. החקירה העלתה חשד כי הוא מופעל על ידי גורמים אינטרסנטיים. הנאום של ראש הממשלה היה ביזיוני. הוא במעמדו כראש ממשלה עם 30 מנדטים, תוקף אזרח, הוא מעוניין כנראה שיפגעו בי. הוא גם חלילה לא שאל אותו על אותה אישה שהתלוננה שהוא הטריד אותה מינית. כאן התשובה מורכבת. העובדת התלוננה לפני כשנתיים, ובבדיקת פוליגרף שערך עיתון מעריב, אכן נמצאה דוברת אמת. אולם המשטרה המליצה לסגור את התיק, ובפרקליטות טרם התקבלה החלטה. על תביעה שהוא הגיש נגד משרד הביטחון על כך שהוא אינו מסוגל לעבוד, וכמה שבועות לאחר מכן טען שהוא עבד 400 שעות בחודש. אבל הוא היה צריך לשאול אותו את זה, כי זה ממש נס רפואי. נראה שהטענה הזאת תמוהה במיוחד. נפתלי אכן הגיש תביעה נגד משרד הביטחון בשל בעיית אוזניים שממנה סבל בעקבות השירות הצבאי, אך לדבריו זה היה בשנת 2002, 9 שנים לפני שהחל לעבוד בבית ראש הממשלה. לגרסתו, הוא מעולם לא טען שאינו יכול לעבוד. איך באורח פלא, כשהוא נכנס לתפקידו כאב הבית במעון ראש הממשלה, הוצאות האוכל זינקו וכמעט הכפילו את עצמם. וכשהוא עזב את התפקיד, ההוצאות הללו צנחו. זו לא פעם ראשונה שנתניהו מאשים את נפתלי בהוצאות המופרזות במעון ראש הממשלה.
נפתלי בתגובה טוען שמי שאחראי לכך הם שרה נתניהו והסמלכל עזרא סיידוף, שהמשטרה המליצה להעמיד לדין. נפתלי גם הגיש תביעת דיבה נגד מקורבי ראש הממשלה שטענו זאת. ההוצאות במעון ראש הממשלה מעולם לא ירדו. כל העובדי משרד ראש הממשלה היום הם עובדי אמון, אז הם מקבלים את השכר שלהם מהמשרד. בתקופה שלי השכר היה מגיע מהבית. נתניהו העלה טענות נוספות על עברו האלים של נפתלי. הוא לא שאל אותו האם הוא סולק מעבודתו הקודמת כעיקר חבר לעבודה? לצד האשמות יש לציין כי נפתלי לא הורשע בפלילים בעבירות שנתניהו ציין, ומנגד, טענותיו לבית הדין לעבודה דווקא התקבלו. הנאום של מר נתניהו נכון לאמש לא רק היה נאום של הסתה, לא רק היה נאום של הכפשה. מדובר גם בעבירה פלילית לכאורה שביצע ראש הממשלה, ולכן הגשנו הבוקר תלונה ליועץ המשפטי לממשלה, כי לכאורה מר נתניהו מנסה להעביר מסרים לעדים פוטנציאליים במשפטה הפלילי הפוטנציאלי של רעייתו. איך הם כתבו? נתניהו אשם עד שתוכח חפותו. ולנוכח האשמות הקשות והשלט מני עבריין שהניפו תומכי נתניהו בכנס, עולה השאלה, האם גם לנפתלי, כמו לנתניהו, עומדת חזקת החפות? כעת לעתירה לבגץ בעניין המסתננים. העתירה היא, התוצאה שלה גורמת לראש הממשלה לבקר היום בדרום תל אביב, שם מרוכזת בעיקרה המחאה של התושבים שבקרבם חיים לא מעט מסתננים, אבל היום המסתננים כמעט לא נראו בשכונות לרגל ביקור נתניהו. רום ליאור כתב עניין המשטרה בתל אביב, מצטרף לנו עכשיו משם, וזו גם חלק מהביקורת שנשמעת על נתניהו: אין מסתננים כשאתה בא. בדיוק, את הביקורת על נתניהו אנחנו שומעים משני הצדדים, מצד אחד מהמסתננים והפליטים הרבים מאוד שנמצאים כאן, ולדבריהם לא זכו לקבל את ההזדמנות לדבר עם נתניהו ולהגיד לו את מה שיש להם להגיד, ומצד שני גם מתושבי דרום תל אביב שכן הוזמנו לפגישה עם נתניהו וגם חיכו לזמן רב. הסיבה לכך היא שלטענתם ראש הממשלה פשוט לא נחשף לאזורים האלו, תחנה המרכזית הישנה בתל אביב, גינת לוינסקי, כפי שהם באמת, בגלל שמשעות הבוקר אתמול העירייה נקטה כאן לחלוטין, קרצפה את כל אזור הביקור, גם המשטרה לא אפשרה לחנות כאן, והיום כשהסתובבנו פה הרחובות היו סגורים לחלוטין, החנויות היו סגורות, וגם את המסתננים לא באמת אפשר היה לראות. למרות זאת הייתה גם סביעות רצון מהביקורת, ובעיקר מההחלטה של נתניהו לקדם את הצעת החוק שתאפשר את גירוש המסתננים ללא הסכמתם. עוד על הביקור הזה ועל הביקורות הנוספות על פסק הדין, הנה בכתבה שהכנו. אחרי שלושה ימים סוערים בעקבות פסיקת בית המשפט העליון בעניין המסתננים, היום יצא ראש הממשלה לסיור בשטח שבו החלה כל המאומה. המשימה היא להחזיר את דרום תל אביב לאזרחי ישראל. איתו הגיעו גם השר לביטחון הפנים ארדן ושרת התרבות מירי רגב, שמיירה להצטלם עם תושבי דרום תל אביב הפעילים באופן קבוע נגד המסתננים, שדעותיהם בנושא, כך נראה, לא ממש רחוקות מדעותיה. כל הבית שהיה פעם מלא בתושבי תל אביב, אזרחי ישראל, עכשיו אני מבין שאת האחרונה, נכון? אני בעוד אחת, זהו. עוד אחת, זהו. הכל מלא מסתננים לא חוקיים מאפריקה. תראית כמה יש. ראיתי, אבל אני מכוון לרוא גם בלילה. הסיור כולו נמשך לא יותר משעה במרחב הקטן מאוד סמוך לגינת לוינסקי, שנסגר לחלוטין והכניסה אליו הורשתה רק לבעלי אישור, כך שאפילו התושבים טענו שהוא משקף מציאות שקרית. מאתמול בבוקר ראיית תל אביב מצחצח לזבות הרחובות, סילקו מפה את כל הנרקומנים, את כל הזונות, את כל ההומלסים ואת כל המסתננים, הוציאו אותם מהמתחם החוצה. אבל למרות התמונה הלא מדויקת, ראש הממשלה ניצל את ההזדמנות לומר לראשונה מאז מתן פסק דין המסתננים את עמדתו מול המצלמות. אנחנו עוסקים במסתננים בלתי חוקיים, לא בפליטים, לא בפליטים, מסתננים בלתי חוקיים. מצידן השני של ההבטחות נותרו היום המסתננים והפליטים. הם תכננו לומר דברים לראש הממשלה. אני רוצה להגיד לנתניהו, לא משלה של רק ישראלים יהודים, של כל בן אדם חי במדינה הוא משלה שלה. אני רוצה להגיד לו, לפני שתצלמו אותי, על הכל, תודה רבה באמת. אבל בסופו של דבר הם לא קיבלו את ההזדמנות. אלא שפסק הדין בעניין המסתננים לא נתן היום את אותותיו רק בתל אביב.
הזעם המופגן על שופטי העליון מאז יום שני הגיע הבוקר לפתח בית המשפט, שם בדומה לפסל המוזב של ראש הממשלה שהוצב בחיקר רבין לפני כשמונה חודשים, הוצב הפסל הזה בדמות נשיאת בית המשפט העליון מרים נאור. ברגע שהכוח, השלטון בעצם עבר מהכנסת לידי בגץ, אז המשמעות היא שגוף שהוא לא נבחר על ידי הציבור, הוא מנהל פה את המדיניות, ולכן ההשוואה לדיקטטורה היא מאוד דומה. ומעבר לכך, נראה שלא כאן תעצור המחאה שניסתה הנשיאה נאור להרגיע בדבריה בוועידת המשפט לפני יומיים. נשמעו תגובות רבות בשיח הציבורי. חלקן הגדול ניתנו דקות לאחר מתן פסק הדין שאורכו 121 עמודים. חלקן לא שיקפו את האמור בו. כבר במוצאי שבת ישובו ההפגנות אל ביתה שבירושלים, על מנת להמשיך ולהפעיל לחץ עליה ועל יתר השופטים שיחריעו בעתירה נוספת בעניין החוק למניעת הסתננות. ואני מניחה שתצא מפה הצהרה מאוד ברורה ומאוד חד משמעית שהסיפור הזה הולך להיגמר. ושמפסיקת בגץ האומללה שהוצאה השבוע יצא לנו בסופו של דבר רק טוב, כי פתאום כולם התעוררו. מרים! נאור! עושה לנו טרור! ואם ההכרעה בנושא לא תגיע עד לפרישתה הצפויה של נאור באוקטובר, מארגני ההפגנות הללו כבר מבטיחים להעביר את משמרת המחאה שלהם לביתה של הנשיאה המיועדת, אסתר חיות. חיזבאללה חגג הערב את ניצחונו על דאעש בעצרת שכינה השחרור השני, ולמעשה בכך הוא משווה את סילוקו של דאעש בלבנון לסילוק צה"ל מדרום לבנון. ובעניין הזה מצטרף אלינו כתבנו המדיני אמיר בר שלום. נסראללה, אמיר, משדר ביטחון עצום, שלא לומר רברבנות אולי כרגיל, אבל גם יוצא ממה שאנחנו מורגלים בו הבונקר, וגם מדבר, ואני אשמח אם תוכל להתייחס גם לכך, על עימות נוסף מול ישראל בהר דוב. חד משמעית, נאום, אני לקחתי מהנאום הזה שלוש נקודות שמאוד מטרידות מהזווית הישראלית. קודם כל נסראללה אומר, נסעתי לדמשק ושוחחתי עם אסד. מה זה אומר? זה אומר שני דברים. קודם כל, הוא צבר ביטחון כדי לנוע בלבנון באופן חופשי. מעבר לזה, הוא שולט על שטח כל כך גדול. הקואליציה הזאת של רוסיה, איראן, חיזבאללה, מאפשרת לו לנוע באופן חופשי מביירות לדמשק. נקודה שנייה שהיא מאוד מאוד מעניינת, הוא אומר, ישראל למעשה נכשלה במועצת הביטחון של האום ולא שינתה את המנדט. עכשיו, הוא לא אומר את הדבר הזה סתם. אותי זה מעניין לדעת האם ישראל אולי מפרשת לחומרה את מה שהוא שר אתמול, והוא מפרש את זה לכולה, ולמעשה נסראללה צודק וישראל לא. המבחן פה הוא מבחן המעשה, ונקודה שלישית מאוד מאוד מעניינת, ואת נגעת בה, הוא מזכיר את הר דוב. בכל פעם שנסראללה מזכיר את הר דוב, הוא קורא לזה חוות שבא ושובה, בכל פעם זה פתח, והוא מנסה לייצר לעצמו לגיטימציה לעימות כזה או אחר עם ישראל. מה שהוא אומר אגב בנאום, אנחנו לא ויתרנו על הר דוב ועל כפר שובה, וזה צריך להדליק נורות אדומות בישראל. שורה התחתונה זה בדיוק מה שאת אמרת. נסראללה משדר היום ביטחון, והביטחון הזה הוא לא רק ביטחון עצמי, אלא גם זה מראה שהוא שולט על, לפחות ברצועה הזאת, בירות לדמשק. והשאלה נשאלת, מה קורה דרומה בדרום לבנון? תודה רבה לך אמיר על הדברים האלה. מפקד, אלוף פיקוד המרכז חתב מהיום על צו שמעניק סמכויות עצמאיות ליישוב היהודי בחברון. הצו הזה יאפשר לאנשי היישוב היהודי לנהל בעצמם את ענייניהם המוניציפליים, אחרי שנים שהיו מוגבלים בכך בעקבות הסכם חברון. וענבל תמיר כתבנו בשטחים, אתה מספר לנו הערב, ערב טוב לך. ענבל, שיש לך קשר לזהותו של ראש עיריית חברון, איך לומר, אקס מחבל, למעשה טרוריסט שישב בכלא ונבחר שם בין היתר בגלל זה. כן, תראי, צריך להגיד, השינוי הזה שמעניק סמכויות עצמאיות מאפשר להקים מנהלת, זה תוצאה של תהליך ארוך שהחל מבקשה של אנשי היישוב היהודי בחברון, עבר את כל היועצים המשפטיים והמשרדים ושר הביטחון גם וכולי, אבל גורמים במערכת הביטחון שמעורבים בתהליך הזה אומרים לנו שבהחלט לבחירתו של אותו תייסיר אבו סננה, ראש עיריית חברון הנכנס לפני שלושה חודשים, הבחירה שלו קדמה, זרזה את ההחלטה להעניק סמכויות עצמאיות ליישוב היהודי בחברון, היא לא הייתה הסיבה, אבל היא בהחלט זרזה את התהליך הזה. אותו אבו סננה, כפי שאמרת, מחבל משוחרר, היה חלק מהחוליה של הפיגוע בבית הדסה ב-1980, שבו נרצחו שישה תלמידי ישיבה. הוא שוחרר ונבחר לפני שלושה חודשים לראשות עיריית חברון, וההבנה, ככל הנראה, של המדינה לא רוצה או לא יכול, פחות יכולה לקיים איתו מגעים בנושאים האזרחיים, וזה בהחלט זירז, לפי אותם גורמים, את העניין של הענקת הסמכויות ליישוב היהודי בחברון. צריך להגיד לבסוף, גם אותו צו שעליו חתם מפקד פיקוד המרכז, מנוסח בצורה כזאת שהוא לא מפר את ההסכמים מול הפלסטינים, הסכמי חברון. תודה רבה לך, ענבל.
אנחנו חוזרים לעסוק בענייני חינוך. שר האוצר משה כחלון, אתם בטח זוכרים, הכריז במסיבת עיתונאים חגיגית על רפורמת הצהרונים, שמורה הייתה לפתור את אחת הבעיות הכי קשות של הורים עובדים לילדים קטנים. אבל יממה לפני פתיחת הלימודים, רבים מההורים קיבלו הודעה שהצהרונים יישארו סגורים. בהקלטות שהגיעו לידינו, מכנה סגן ראש עיריית תל אביב ומחזיק תיק החינוך בעירייה את הרפורמה ביזיון, ושולח את ההורים המתלוננים לקבל תשובות מכחלון. הנה הכתבה של נטלי מתוקו. יום לפני תחילת הלימודים, מחזיק תיק החינוך בעיריית תל אביב מגלגל את האחריות על אי פתיחת הצהרונים. מחזיק תיק החינוך, אנחנו עושים, כרגע התקנו אותנו שאין לנו צהרוניות ביום ראשון. אני מציע, יש לי משהו להגיד לך ברצינות רגע? כן. תפנו לכחלון. תפנו לחברי כנסת שחוקקו את החוק הזה, שבגללו אנחנו לא מצליחים להשיג את השכנים. זה הכל נכון, זה הכל נורא, אנחנו בסוף כפופים למדינה, והיא ביזיון. וזה ביזיון אחד ענק. סימה, אמא לילד בצהרון בתל אביב, נדהמה לשמוע שביום ראשון לא יהיה צהרון. סימה, לצערי הבשורות לא משהו. יש ילדים, אבל אין לי צוות. ומה אנחנו אמורים לעשות עם זה? אני לא יודעת. אני יודעת שאתם עובדים, אבל הצוותים שביקשנו לא רוצות לבוא לעבוד. אוקיי, מה את עושה את זה? אנחנו, ההורים, נעשה ביום ראשון. אני לא יודעת לענות לך על זה. ולא רק מפעילי הצהרונים לא יודעים על לענות, גם בעיריית תל אביב אין עם מי לדבר. מה זה ספר שאני אעשה? לא אחרי להפעיל בצהרון, אני לא קבעתי רפורמה צהרונים. תאמיני לי שזו רפורמה שנחתה עלינו, שעד עכשיו העירייה מממנת בלמעלה מ10 מיליון שקל, כי איש מפעילים יסכימו להפעיל. כל הנושא הזה הוא ביזיון, לא לבד בעניין הזה. מעבר למה שאנחנו עושים, לא מצליח לראות איך אני מצליח לפתור את זה. כל המחלוקות, כל הפוליטיקה, כל החוסר הערכות, אותי באופן אישי זה לא מעניין. אני ביום ראשון צריכה להיות בעבודה, עד 3:45. בימים האחרונים, הורים רבים בתל אביב ובמקומות שונים בארץ לא יודעים מה צפוי בנוגע לצהרון שלהם, והם חסרי אונים. התחושה נוראית, זה פשוט אנחנו מרגישים מופקרים, אנחנו מרגישים גם שהעירייה לא שמה עלינו, גם שאני לא יודעת, כנראה מעל זה גם לא שמים עלינו. פשוט ממש מבאס להתחיל ככה. תגובת משרד החינוך, תפעול הצהרונים נתון לאחריות הרשויות המקומיות ולשיקול דעתן. תגובת עיריית תל אביב יפו, הצהרונים בעיר ייפתחו בתחילת שנת הלימודים כסדרה, מתוך 400 צהרונים בגנים, כ10 לא ייפתחו בשל מיעוט נרשמים, אשר לצהרונים בבתי ספר, גם שם עתידות לפעול כל המועדוניות. מצד שני, הורים רבים טוענים שהסיבה שאינם רושמים את ילדיהם לצהרונים היא חוסר הוודאות. כזה בלגן שגם הורים לא כל כך רצו לרשום בגלל שהם לא יודעים מה זה הדבר הזה, מה יש, מה מציעים, איזה צוות, איזה תזונה. ופשוט לא נפתחים המון צהרונים כי אין הרשמה שמינימלית של 15 ילדים. מחר מתחילה שנת הלימודים וצהרונים במחיר מפוקח אמורים לצאת לדרך. אחרי שהיה נראה כי משבר הצהרונים מאחורינו וכולם הגיעו להסכמות, עולה שוב החשש שההורים יאלצו להסתדר בעצמם. מכאן לידיעה דרמטית של ממש בתחום הבריאות, מנהל המזון והתרופות האמריקני הכריז כי החומר הפעיל באקסטזי מסייע לטיפול בנפגעי פוסט-טראומה. עם עוד פרטים על ההכרה שמקבל כאן האקסטזי, נצטרף לכתבת ענייני בריאות יערה שפירה. יערה. ערב טוב, כן, בהחלט החלטה משמעותית מאוד של מנהל המזון והתרופות האמריקני. מדובר בחומר הפעיל MDMA שיש אותו בכדורי אקסטזי ומשמש במקרה הזה כמובן לצרכים אחרים במסגרת תוכנית טיפולית של ההתאחדות הבינתחומית למחקר פסיכדלי, זה גוף בינלאומי, יש בו גם חוקרים ישראלים. זה נעשה כניסויים שהגיעו לפייז 2 ונעשו גם בארץ ב10 מטופלים, גם במאות מטופלים בעולם, והתוצאות שלהם היו כל כך חיוביות שמנהל המזון והתרופות החליט להכיר בזה כדרך פורץ דרך לטפל בנפגעי פוסט טראומה. 68% גאולה מהאנשים שטופלו בניסוי הזה חוו ירידה דרמטית של התסמינים בתוך שנה מהטיפול, שזה הצלחה מדהימה בתחום הזה. ולכן ההחלטה הזאת של ה-FDA מעבירה את האפשרות של החוקרים להביא את הניסוי הזה לשלב שלישי. השלב השלישי צפוי להתקיים בשנה הבאה, ויהיו בו עוד מאות מטופלים שיקחו חלק, אולי גם בארץ. אז אולי גם בארץ, ואולי גם בתחומים אחרים של בריאות. תודה רבה לך, יערה. כעת לחגיגות השכר של עובדי חברת החשמל. העלויות שלהן עלו לנו, הציבור, ציבור הלקוחות, מיליארדי שקלים. אתמול אישר בית המשפט העליון לנהל תביעה ייצוגית נגד החברה בגין אותן חגיגות, ואם תתקבל התביעה, ייתכן שנקבל הנחה ניכרת בחשבונות החשמל שלנו. צח שפיצן כתב התחום הכלכלי עם הסיפור המלא. דירקטור וולט, יש לי בקשה קטנה, אם אפשר אולי לחוות אולי
מזגן אחד קטן, כי אני מת מקור. להבות מזגן? להבות מזגן? למה להבות מזגן שאפשר להדליק תנור חשמלי? 3.5 מיליארד שקלים עד 5 מיליארד שקלים. זה הסכום שלפי בקשה לתביעה ייצוגית שאושרה אתמול בבית המשפט העליון, עלו לנו חגיגות השכר של עובדי חברת החשמל. עובדי חברת החשמל, השכר שלהם, גם ככה, החוקי, הוא פי 3 בממוצע מהשכר הממוצע במשק. אז בנוסף לזה יש את כל חריגות השכר והטבות העודפות לפנסיה וכו'. במשך שנים חגגו עובדי חברת החשמל על קופת החברה, ואת המחיר שילמנו כולנו. אנחנו הצבענו על שורה של חריגות שכר, תוספות של מזכורת י' ג' ומזכורת י' ד' וחשמל חינם לעובדי חברת החשמל ולגמלאי חברת החשמל. כספים ששמו אותם בצד לצורך בחשבון סודי, לצורך מימון. חשמל חינם לעובדי חברת החשמל, עדכונים של התוספת בפנסיה לאחר שבן אדם פרש. כל מיני דברים מהסוג הזה שכולנו למעשה שילמנו את זה. על פי פסק הדין, חברת החשמל מצאה אין ספור שיטות יצירתיות כדי לפנק את עובדיה. הנה רק כמה מהן. שכר עידוד ששילמה לכל העובדים, ועדה משותפת להנהלה ולארגון העובדים. תמריצים לקידום יעדים שניתנו לפעמים עוד לפני שהושגו היעדים. תקופת הסתגלות של 9 חודשים לבחירים שפרשו מהחברה. חשמל חינם לא רק לעובדים ולגמלאים, אלא אפילו ליורשיהם. קידום גמלאים בדרגה, כן, בדיוק מה ששמעתם. בחברת החשמל היו מקדמים אנשים גם אחרי שיצאו לפנסיה, וכך הפנסיה שלהם הייתה גדלה. Help yourself, אם אתה רוצה, קולה תפתח את המקרר. לא. או! זה של האורן ג'אדה, המקרר הזה. תפתח את המקרר לידו, זה המקרר של הקולה. תפתח את זה. אם אתה רוצה בירה, יש מקרר אחר במטבח, מקרר של בירה. אבל אם אתם חושבים שהחגיגה נגמרה, ומחר בבוקר הולך לנחות לכם בדואר צ'ק של חברת החשמל על סך אלפי שקלים, צר לנו לאכזב אתכם. קודם כל לא יגיע לך צ'ק, אנחנו לא ביקשנו גם שיגיע צ'ק לצרכנים. מאחר ומדובר בחברה שכולנו, כל אחד ואחד מהאזרחים במדינה הוא צרכן שלה, אז את ההשבה של הכספים שנקבעו ביתר, כפי שהיא קבעה בסופו של דבר, היא תבוצע באמצעות הנחות בתעריף. ההליך שהתחיל לפני כ8 שנים עוד לא הסתיים, ועכשיו יידרש עוד זמן רב לברר את התביעה. בחברת החשמל וברשות החשמל מסרו כי הם לומדים את פסק הדין, ובחברת החשמל אף שוקלים הגשת בקשה לדיון נוסף. אבל בינתיים, מילה אחרונה על מי שאמורים היו להיות שומרי הסף בפרשה הזאת. שופט בית המשפט העליון אליקים רובינשטיין מותח בפסק הדין ביקורת על רשות החשמל ועל הממונה על השכר באוצר שלא פיקחו כמו שצריך על מה שקרה בחברה. אלא שאת התוצאות של חוסר הפיקוח הזה שילמנו כולנו בחשבון החשמל לאורך שנים. תמריצים לקידום יעדים זה כמו לתת לאובמה פרס נובל לשלום מבלי שבעצם עשה שום דבר בנושא. עניין אחר, ניסיון הסחיטה של בנק יהב היה מקרה המבחן המשמעותי הראשון למעשה של חמל הסייבר הפיננסי שהוקם בעקבות אירוע הפריצה הקודם בבנק לאומי, והשבוע בפעם הראשונה הורשו מצלמות להיכנס לקודש הקודשים של הבטחת הסייבר בישראל. המצלמות שלכם, יאיר ון רב, חדשות השבוע, שלום יאיר. טוב גאולה, שלום, כן, ויש מה לראות, וזה מרתק וזה מהפנט. בגלל שזה נראה מאוד עתידני מצד אחד, אבל זה גם מאוד מציאותי, כי ראש הרשות הלאומית ללוחמה בסייבר, בוקי קרמלי, מספר ליפעת גליק על מאות תקיפות סייבר כל יום. רק מעט מהתקיפות האלה הציבור יודע עליהם, משום שמסווגים אותם כל מיני סיווגים ביטחוניים, כי לא רוצים שידעו את כל התקיפות האלה כדי לא לעודד ולא להראות איפה בעצם יש פרצות. אז מחר אנחנו נראה ראיון ראשון טלוויזיוני של ראש מערך הסייבר הישראלי בכתבה של יפעת גליק. ומה שמאוד מעניין, את זוכרת את האנלייזר? כן, אהוד. אהוד טננבוים, כן. ישב בכלא הישראלי אחרי שהוא פרץ ל-FBI. עובד שם? ולפנטגון. לא צריך להגזים, אבל הוא עובד במקום אחר, הוא הקים חברה, הוא עושה חייל בתחום, נאמר, דומה, מחוץ לגבולות ישראל, גם בריאיון מיוחד, יפעת גליק מחר בחדשות השבוע, 7:30, כאן 11. תודה רבה. עניין אחר, חשד לניסיון חיסול בחיפה, בשכונת קריית חיים, בעיר התפוצצה מכונית, וגבר בשנות ה-20 לחייו שנסע בה, נפצע פצעים קשים, הוא פונה לבית החולים רמב״ם. כך מוסר כתבנו בחיפה, ניצן גלוסמן.
פעולת תגמול אמריקנית, כך זה נראה. בתגובה על גירוש הדיפלומטים של ארה״ב מרוסיה לפני כמה שבועות, הודיע הממשל לפני שעה קלה שהוא סוגר את נציגות רוסיה בסן פרנסיסקו ועוד נספחויות בארה״ב. נתן גובן כתבן בוושינגטון, עכשיו אנחנו איתך, צעד מתבקש ובא מאוחר מדי, או אולי הסלמה מיותרת? זה נראה יותר כמו צעד מתבקש ואולי אפילו הכרחי. גאולה, נזכיר, לפני כחודש רוסיה הודיעה על גירוש של כ-800 דיפלומטים ואנשי צוות אמריקנים, זאת בתגובה לסנקציות האמריקניות שהיו בתגובה להתערבות הרוסית בבחירות, ועכשיו מגיעה התגובה האמריקנית. אין לארצות הברית ברירה, הקוד הדיפלומטי מחייב תגובה על צעדים כאלה, וארצות הברית מנסה להיות מידתית, סוגרת את הקונסוליה הרוסית בסן פרנסיסקו ועוד שתי מהן נספחויות בוושינגטון ובניו יורק. כל זאת בתוך יומיים הם צריכים לסגור את המשרדים האלה. אבל במשרד החוץ האמריקנים מדגישים, אנחנו לא רוצים להמשיך פה בשרשרת הזאת של ההסלמה ביחסים עם רוסיה. אנחנו מקווים שבכך נגמר העניין ואפשר ללכת קדימה עם רצונם של שני הנשיאים, פוטין וטראמפ, לפתוח מערכת יחסים חדשה וטובה יותר בין שתי המדינות. כך שהנשיא טראמפ, פעם ידיד גדול של ולדימיר פוטין, נאלץ להגיב, אבל עושה את זה בזהירות כדי לא לסגור את הדלתות לעתיד. נתן, תודה רבה לך. כשהייתה בת 15 בלבד, מצאה עצמה יוהנה רוף, הכי קרוב שרק אפשר לאדולף היטלר, בפירר בונקר, ימים מעטים לפני שהתאבד. כתבתנו אנטוניה ימין ליוותה אותה בברלין, כאשר חזרה אל בונקר, אל הבונקר מתקופת הנאצים בעיר, ואל הזיכרונות שמלווים אותה כל החיים. קירות הבטון האלה ראו ושמעו הרבה. בונקר ממלחמת העולם השנייה, פיסה של היסטוריה שקבורה עמוק מתחת לאדמת ברלין. אכן, התחושה כאן מצמררת, אבל מה שמצמרר אפילו יותר הוא העובדה שיוהנה רוף, אז רק בת 15, בילתה את זמנה בבונקר כמו זה ממש, בבונקר של אדולף היטלר. Ich weiß nicht, warum die Frau in so von dem fasziniert waren, also tut mir leid, also ich war nie von dem fasziniert. בהיותה נערת היטלר יוגנט מצטיינת, מצאה את עצמה יוהנה עם 30 נערות נוספות משמשת אחות במרפאת פצועים בפירר בונקר. מלבד היטלר ביקרה בבונקר הזה גם שאר הצמרת הנאצית. Dort leben gewöhnt uns ja noch, ich glaube am 29. April gesagt hat, wir sollen durchhalten, der Endsieg steht vor der Tür. Also vor der Tür standen die Russen mit ihrem Endsieg, da hatte er recht. היום כשהיא בת 88, היא העדה האחרונה שעוד יכולה לספר על כך. Ich durfte zu Hause nicht sagen. Ja, halt den Mund, hier war es auch nicht einfach. Und ich hätte es mir gerne von der Seele geredet. Ja, ja. Aber also, mich als Nazi gesehen, glaube ich eigentlich nicht, weil ich eigentlich auch nie einer war. Wie kommen Sie denn eigentlich in die Hitlerjugend? Warum? Meine Familie hat mich für dumm hingestellt und ich habe es geglaubt. Die Hitlerjugend hat mich anerkannt. Das hatte mit Politik überhaupt nichts zu tun. Das war die Gemeinschaft. Ja, dass einer für den anderen da war. Oder ich hatte ein paar neue Schuhe. Das war Schweinsleder, glaube ich. Es gab ja nichts. Und da hatte ich mir vorne die Füße durchgelaufen. Da hat mir eine andere, die mich überhaupt nicht kannte, sagte, ich habe noch ein paar Schuhe, die kann ich dir geben. Und die haben sogar ihre Zahnbürsten mit uns geteilt. Also dazu gehört schon was, ja. Die haben das bisschen Essen, was sie hat, sofort mit uns geteilt. Das war Kameradschaft. יוהנה נולדה בשנת 1929. כשהייתה בת 4, היטלר כבר עלה לשלטון. Wir haben ihn auch, wenn er am Bahnhof stand, wir wohnten da, mein Vater wusste immer, in welchem Zug er war, wenn er da am Fenster stand, gewinkt, ja. Aber ich meine, durch Hitler ist sehr vieles erstmal in Bewegung gekommen. Es ging uns, wir waren sehr arm, es ging uns bei Hitler besser. קהילתיות, הכרה, שיפור מיידי במצב הכלכלי.
נדבך אחר נדבך, מגלה כאן יוהנה עד כמה קלה הנוסחה להפוך לאוהדת של הצורר הנאצי. Haben Sie Juden vor dem Krieg gekannt? Ich hatte eine jüdische Schulfreundin. Ja, ich weiß, was meine Mutter noch sagte, musste die einzige Jüdin aussuchen, die in der Klasse ist. Also irgendwo war Jude immer mit Fragezeichen, ja. Und wir haben viel Gutes von denen gehabt. Aber Äpfchen haben sie auch im zweiten Schuljahr abgeholt. Zwei Männer in Ledermänteln, sie nie wieder gesehen. Wie hieß sie denn? Eva Mendelssohn. Ein sehr, sehr jüdischer Name. Sie sah auch aus, also sie sah beinahe so aus wie die Karikaturen, die in diesen Zeitungen von den Nazis waren. Ja? Aber es war ein liebes Mädchen. Da hat mir wirklich was gefehlt. Ja, und ich habe also immer noch gedacht, irgendwann wird sie ja wiederkommen. Ja, da war ich 7, ja, konnte ich nicht anders denken. באחד במרס 1943, יוהנה כבר בת 13, ובעלות הברית מפציצות את ברלין בפעם הראשונה. כל האזרחים בעיר מגויסים למלחמה, ויוהנה מוצאת את עצמה הכי קרוב שאפשר להיטלר. Sie ist also irgendwann nachts haben wir uns geweckt, wir sollen am nächsten Tag zu Hitler. Und da hat dann die Älteste von uns, die war 26, ja, gesagt, aber nicht in den dreckigen Blusen. Und dadurch ist es dann nichts geworden. בזמן שיואנה ושאר חברותיה להיטלר יוגן כיפסו בהתרגשות את המדים שלהן לקראת המפגש המיוחל, הן נתקלות בשלושה ילדים. Zwei Mädchen, ein Junge, der Junge war älter und der war frech. Ich weiß nicht mehr, worum es ging, aber ich habe dann nur gesagt, also noch so eine Antwort und mir rutscht die Hand aus. Und da sagt er, du traust dich ja nicht. Das darf man einer 15-Jährigen nicht sagen, ja. Die meine Hand rutschte aus, tut mir heute noch leid. Hinterher sagte dann die andere, die mit dabei war, weißt du nicht, wessen Kinder das sind? Das sind Goebbels Kinder. Also wenn der seinem Vater das noch erzählt hätte, dann hätte der mich vielleicht noch erschossen. Hätte er sein können. כמה שעות אחרי אותו מקרה, אשתו של גבלס, מגדה, מרעילה את ששת ילדיה. בהם גם הלמוט, הילד שיואנה סתרה לו. מיד אחר כך מתאבדים גם ההורים, נאצים, עד נשימתם האחרונה. Aus dem Führerhauptquartier wird gemeldet, dass unser Führer Adolf Hitler heute Nachmittag in seinem Befehlsstand in der Reichskanzlei bis zum letzten Atemzuge gegen den Bolschewismus kämpfend für Deutschland gefallen ist. יוהנה נמצאת מטרים אחדים מהיטלר כשזה קורה, ובעצם זוכה להיות עדה להתאבדות שתעסיק היסטוריונים רבים עוד שנים ארוכות. השמועות בבונקר רצות מהר, והיא מהראשונים ששומעים את הבשורה. Ja, ja, ich habe also mit zweien, die ihn mit Öl, mit Benzin übergossen haben und die Aufgabe hatten, ihn zu verbrennen im Garten. Ich weiß nur noch, dass ich wusste, Hitlers Tod dadurch, ja. Und also, dass es jedem, der, es waren ja sehr viele Gerüchte, Hanna Reitsch hätte ihn auch rausgeflogen und die war auch da, er wollte nicht. Und, aber viele haben gesagt, er ist immer noch in Argentinien und lebt immer noch, ja. Und ich sage, nein, der ist tot. Also ich meine, mehr als mit den Männern sprechen, die ihn mit Benzin übergießen, konnte ich ja nicht. אבל אז הרוסים כובשים את הבונקר וגם הם מסרבים להאמין שהצורר הנאצי פשוט התאבד. Die Leiche gesucht, das war schlimm für uns. Wir hatten draußen ja diesen Feuerlöschteich, der trocken war und wir haben die Toten da alle reingelegt mit dem Gesicht nach unten und die mussten wir umdrehen und die hatten tagelang in der Sonne gelegen. Und ja, wir mussten die Leichen umdrehen, weil die dachten, Hitler ist dabei. Die konnten ihn nicht finden, der war verbrannt, der hatte sich verbrennen lassen. Die haben sie nie gefunden, die Leichen, von ihm und von Eva Braun. ההוצאה לאור ברלין סטורי הדפיסה את יומנה של יוהנה לפני כחודשיים. הספר נמכר במהירות שאיש לא צפה, ובו היא מתארת בין היתר את תחושותיה אחרי שגילתה שהיטלר איננו. הפירר שלנו, הדבר היחיד שמניע אותנו בשעה הזאת. כמעט אי אפשר לכתוב את המילים הללו. אנחנו לא יודעים מה יקרה מחר. לקחו לנו את הדבר שאנחנו אוהבים יותר מכל. זה הדסקנט, אז אני אומר, אני אמרתי להם, כשאני את הטאגבוך גליזן, לפני כן, כשזה היה בוך רוסקאם, תחשבו, אני הייתי 15. זה לא יותר מיינה, היום מיינונג.
Und mit 15 darf man Fehler machen. Haben Sie sich denn vom Hitler betrogen gefühlt? Ja, ja, ja. Zum Nachdenken sind wir erst nachher in Frankfurt gekommen, in der Gefangenschaft. Und da habe ich dann so manches gedacht, warum war das alles? Wir haben auch nichts gewusst von, wir wussten von KZs, aber wir wussten nicht von den Vergasungen. Also das, wenn es immer heißt, die Deutschen hätten es alle gewusst, das stimmt nicht. Es hieß ja immer, die kommen in das Generalgouvernement nach Polen und müssen arbeiten. Ich habe ja, als ich dann zurück war, ich habe meinen Kampf dann erst gelesen. Ich dachte, warum wundern sich die Leute alle? Er hat doch alles aufgeschrieben, was er machen wollte. Und was fühlen Sie dann? Na, ich fand es entsetzlich. Ich habe mich also eigentlich, ein geschämter Deutsche zu sein. Und ich bin, also sage immer, viele sagen heute ja, das muss endlich mal aufhören. Nein, es sollte nie aufhören, daran zu erinnern. לקראת פתיחת שנת הלימודים מחר, הנה סיפור שאולי ינחם קצת את התלמידים הישראלים. 15 שעות, זה אורכו של יום לימוד בקוריאה הדרומית. אז מה פלא שהתלמידים שם פשוט לא עומדים בעומס? יעקב אחי מאיר, ערב טוב לך באולפן רואים עולם, ואתם יעקב הולכים לשדר בשבת, במוצאי שבת, כתבה על הנושא. ערב טוב לך גאולה, קוריאה הדרומית היא מדינה אשר יש המתקנאים במצב הכלכלי שלה ומייחסים את המצב הזה למערכת החינוך המתקדמת. למשל, אורכו של יום לימודים בבית ספר תיכון הוא לא פחות מ-15 שעות, והתחרות בין התלמידים קשה ביותר. בקוריאה הדרומית התלמידים נתונים בלחץ כי רק לימודים באוניברסיטה יקדמו אותם בחיים. יש גם תופעות התאבדות של התלמידים עקב הלחץ והתחרות. יש מורים שימצאו שיטות הוראה בהחלט לא שגרתיות, אבל תמורת תשלום כספי גבוה. Chagil Yung looks every bit the K-pop star, sharing the limelight with South Korea's biggest idols, inspiring students as they're about to take their make or break final exams. In education-obsessed South Korea, Cha is a top-ranked maths teacher. And here, that makes him a celebrity, with an annual income of $8 million. He doesn't actually teach in a bricks-and-mortar school. He's made his fortune running an online cram school, or Hagwon. Part of the country's thriving $20 billion private education business. עוד מזה ברואים עולם במוצאי שבת. שלום שטמברג היה בן 13 כשנשלח לגטו ורשה. במקום לחגוג בר מצווה הוא איבד את כל משפחתו, אבל הוא הצליח לשרוד את תופת מחנות ההשמדה אושוויץ, בוכנוולד, בירקנאו ודאחאו. והיום, באיחור של 80 שנה, הוא סגר מעגל ובעזרתה ועידודה של עמותת יד עזר לחבר, חגג את טקס בר המצווה שלו. הנה כתבתם של דני דגן ויגאל שימוני. באיחור של 80 שנה, שלום שטמברג חגג היום בר מצווה. אחד מאחרוני ניצולי גטו ורשה, שרד את מחנות ההשמדה אושוויץ, בירקנאו, בוכנוולד ודכאו, אך איבד את כל משפחתו בשואה. אני עברת את הכל הגהנום בעולם, ולקחו לי את הכל, משהו, את המשפחה שלי, את ההורים שלי, את כולם. היה לי ידוד מאוד, מאוד טובה, מאוד, מאוד יפה, שהייתי יודעים, עד שהתחילה המלחמה הזאת. כ-200 מתנדבים, רובם שוטרים, חגגו עמו היום בעמותה שהפכה לבית חם לניצולים. הם גרים פה ויש להם פה גם מועדון, גם פעילות חברתית, לתת להם לחיות בכבוד, ליהנות מהזקנה. בגיל 13 במקום בר מצווה, שטמברג נלקח לגטו ורשה, שם איבד את תורה ואת חמשת אחיו. ומנגל היה עומד עם מקל כזה
מולי והוא עשר לי קצת, ואותם הוא עשה ימין. תמונתו במדעי הסיר ביום השחרור בשנת 45, מתנוסס במשרד עמותת יד עזר לחבר בחיפה. אני לא עשיתי כלום. אני רק עברתי את זה. אבל אני בעצמי לא יכלתי לעשות שום דבר. שטמברג מגלם בדמותו את החיבור המובהק בין שואה לתקומה. אני עבדתי קשה בכל מקצוע. בכל מקצוע. אני בבנייה, עבדתי בפחם, יוצאים פחם. עבדתי בכל מקום. הוא עלה לארץ באוניית מעפילים בשנת 1948, והיה מראשוני בית שאן. אני הגעתי לבית שאן, יהודי ראשון. שאני הכנתי את בית שאן לתושבים החדשים. הגיעו שם ב-57, הגיעו שם בדרך כלל מכל העולם, אבל בעיקר באו שם ממרוקו, מתוניזיה, מכל הארצות ה... הוא הקים בעיר את הקולנוע הראשון, בית אצטדיון הכדורגל. היה בעשייה מתמדת, שמר על אופטימיות, גאה במורשתו. אחרי עשרות שנות התנדבות ונתינה בעמותה למען ניצולי השואה, זכה שטמברג, יקיר העיר חיפה, גם למסיבה בחיק משפחתו המאמצת והרחבה. את אדמת שכניו לאירוע הזה, הוא הגיע בנהד משטרה וחזר נישא על כפיים. מהרגע שהוא הגיע למדינה, הוא לא הפסיק לתרום עד היום. עד למעשה היום, גם בארץ וגם בחול, אם זה לבניין המדינה ואם זה לתרומה שלו לניצולי שואה. וזה מחמם את הלב לדעת שיש אנשים כאלה. כמי שסייע לניצולי שואה כמוהו, שטמברג מוטרד מאוד ממצוקתן כאן בישראל, ועוד יותר מהשאלה, כיצד יבטיחו שהשואה תיזכר לעד. מזל טוב. היסטוריה בכדורסל הישראלי, ישראל מארחת בפעם הראשונה את אליפות אירופה בכדורסל, והמתח וההתרגשות בקרב השחקנים גדולים, והם גם מקווים שבעזרת הקהל הביתי תגיע הנבחרת לשלבי הנוקאוט הסופיים של האליפות. המחירים הגבוהים של הכרטיסים, איך לומר, גם נבחרות חזקות כמו ליטא, הם כמה מהמכשולים שעומדים לפני הנבחרת. הנה הדיווח של כתבנו עופר חלפון. אחרי מאזן מכובד של 9 ניצחונות ושני הפסדים בלבד במשחקי ההכנה, מגיע רגע האמת של נבחרת ישראל. צריכים לעשות את הסוויץ' הזה, שמחר מתחילה פה תחרות חדשה, וכל ניצחון הוא קריטי, בטח המשחק הראשון. כל אחד ואחד מהשחקנים האלה יודע שרגע המאני טיים הגיע. אנחנו שמחים שאנחנו מערכים אירוע כזה, בסדר גודל כזה, וכמובן לכל דבר יש פלוסים ומינוסים. אז עניין הלחץ הוא, אפשר לקחת אותו לכיוון של חיסרון, אבל אנחנו מספיק מנוסים כדי לדעת להתמודד עם זה. טורניר היורו-בסקט, אליפות אירופה לנבחרות, יצא לדרך, וישראל מארחת בפעם הראשונה אירוע גדול שכזה. אנחנו ניסינו להוריד את הלחץ מהשחקנים באופן מוחלט. אני חושב שאין פה שום שחקן אחד שיכול לנקוב ולהגיד שיש פה איזה גרם אחד של לחץ מעבר לדברים הטבעיים. שזה הדברים שקובעים במשחק כדורסל. כספי, אוחיון, נקל והחברים יפתחו את המסע שלהם בתקווה להגיע לשלב הנוקאוט באיסטנבול, הערב מול איטליה החזקה. ליאור אליהו, אחד משחקני המפתח, חלה, ולא ברור אם יעלה לשחק. שחקנים גדולים משחקים במשחקים גם עם 40 מעלות חום. אני מרגיש מליאור שהוא לא רוצה להפסיד את הטורניר הזה. עדיף לא לעלות ולראות רע ולפגוע בקבוצה מאשר לעלות חולה ולא צריך עם תא. זה מאוד אינדיבידואלי. כדי לעלות לשלב הבא, ישראל חייבת להשיג שני ניצחונות. אמניה, אוקראינה וגיאורגיה הן החלשות בבית. כל ניצחון אחר על ליטא, גרמניה או הערב על איטליה יהיה בונוס. הנבחרת מעל כולן בבית הזה היא ליטא, סגנית אלופת אירופה בשני הטורנירים האחרונים. הליטאים הגיעו מלווים ביותר מ-1,000 אוהדים נלווים. From tonight, expectation is very simple, victory. And after tomorrow, and on Tuesday, and on Wednesday, and maybe in Turkey. רוב הכרטיסים להיום ולמשחק נגד ליטא בשבת נמכרו. 180 שקלים לכרטיס, זה המון כסף. אבל האוהדים מתלוננים על המחירים הגבוהים. It's expensive. People, Lithuanian people talking like it's
Our country is expensive, but not so much as in Tel Aviv. So people feel that and they're talking about the prices. נראה לי מחירים מוגזמים. אפשר היה הרבה יותר זול, ואני חושב שהיה יותר קל מגיע אם היה מחירים יותר סבירים. נבחרת ישראל בטורניר אליפות אירופה, פעם ראשונה בבית, יד אליהו כולו כחול לבן, כל ההכנות הושלמו, ועכשיו תורם של השחקנים. אז כמו לאורך כל המהדורה הזו, אנחנו חוזרים לעסוק בפתיחת שנת הלימודים. מחר בבתי הספר עסקו השבוע המורים בהכנות אחרונות לפני שיכנסו לכיתות, ובאחד מהם, עמית רעננים ברעננה, למורים יהיה קל יותר להיכנס לראש של התלמידים. 8 מהמורות שילמדו בו בשנה הבאה היו תלמידות בעצמם בבית הספר, ואנחנו ליווינו אותן ביום הזה של ההכנות. הכתבה של שירה דס נקר ויערה שפירה. דינור פיקרי, מורה למתמטיקה, רכזת מתמטיקה, סיימתי ב-2003. נוי לוי, סיימתי בשנת 2012 ואני מורה להיסטוריה ותושבה. תמר לזר, אני בוגרת מחזור ה', סיימתי בשנת 2000, אני מורה לתושבה ומתמטיקה. הרשימה הזאת עוד מתארכת. לא פחות מ8 מורות שיפתחו מחר את הלימודים בעמית רננים, זוכרות אותו גם מהצד השני של הלוח. איזה כיתה? הייתי י' 1. אני הייתי י' 1. כן, הייתי י' 1. אני לא י' ב' כאילו? כן, י' ב' 1. כמה מהן אפילו בנות אותו מחזור בתיכון. והנה אני. ממש אותו דבר עם הכיסוי וזה. לא, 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 הנה אני שוב. היינו תלמידות טובה, אני הייתי תלמידה טובה, אבל עשינו גם המון שטויות. כן, היינו שכבה מאוד... מעניין לעצמך. הן באות עם הרבה ניסיון כתלמידות, שזה מבחינתי משהו חיובי, כי אנחנו יודעים מה הם ירגישו, ואנחנו כמורים יכולים להחזיר להם בחזרה. האמת היא שזה גם יתרון מבחינתן. הכיתה שבה אני הולכת לחנך, בעצם הכיתה שאני למדתי כתלמידה בי"ב. הכל, הקרמיקות, הכל נשאר אותו דבר, לא שיפוץ ולא זה, חלקים חלקים אנחנו משפצים פה. לשירלי כנראה יהיו רגשות מיוחדים לתלמידה שתשב במקום הישן שלה בכיתה. ישבתי כאן, ממש פה, בתחילת השנה, ועד באיזשהו שלב רציתי קצת להתרחק או מהרוק של המורים לפעמים, או מזה, אז הייתי יושבת מאחורה. וזה מרגש אותי כל פעם מחדש להיכנס לכיתות רגע לפני תחילת הלימודים, ופתאום לדעת שעל הכיסא הזה הולכת לשבת תלמידה כזו, ועל זה תלמידה כזו, ופה וכל המרקם החברתי שנוצר בכיתה. היא הייתה תלמידתי דרך אגב. אז יש לי תלמידות שחינכתי, ומורות, היום, כאן, וכיף גדול. יש בשיבה לתיכון גם יתרון מסוים ברעיונות העבודה. כשמגיעים לרעיון אז פוגשים את המורות שהיו המורות שלך, והן כמו אמהות דואגות לך ונכנסות לפנייך למנהל ואומרות לו, אתה חייב לקבל אותה, והיא ככה והיא כזאת. כשקיבלתי את השם שלה ברשימה כל כך התלהבתי ושמחתי, וגם זה באמת כיף, לימדתי אותה בכיתה י' ב', וזה כיף לראות שתלמידה שככה, אתה יודע שהיה בה משהו מיוחד, אז היא באה להיות מורה. בחדר המורים מסבירים לנו שנוי היא כבר דור שלישי למורות שהן בוגרות. כלומר, היא הייתה תלמידה בבית הספר, וגם המורה שלימדה אותה אז הייתה בעצמה תלמידה שם. את נמצאת איתם, ממשיכה ללוות אותם, כמו שליווית אותם, ליווית אותם חטיבת ביניים ובתיכון, וכשהם הלכו, היו צריכות לבחור עם שירות לאומי או שירות צבאי. אני ממשיכה ללוות אותם. מי שמכירה מקרוב את כל רצף הדורות היא כמובן אורנה, המזכירה. בנובמבר יהיה לי 22 שנה לעבודתי בעמית רננים. אז את כולם גידלתי, כולם היו בנותיי. שהייתי באה לה לחלון כאן. תנבר, אני זוכרת טוב. אורנה לא הייתה מסכימה להכניס אף אחד דרך החלון, רק אותי הייתה. היו כמה כאלה שהם היו, שאי אפשר היה לעמוד בפניהן. יש מהן שרצו תמיד להיות מורות. אחרות מצאו עצמן שוב במסדרונות האלה רק אחרי זמן. זה מרגיש טבעי. מרגישים בבית. לגמרי, לגמרי, ממש. כן? לגמרי. אני כל החיים אמרתי שאני לא אהיה מורה, כי אני בת של מורה. גם אמרתי, תגורי בצפון עם כמה וכמה ילדים. כולן בימים האחרונים השתתפו בהכנות האינטנסיביות לקראת פתיחת שנת הלימודים. מחר ייפתחו מחדש שערי בית הספר כדי לקבל את מאות התלמידות שיתחילו בו את השנה. באספת הורים אני תמיד, תמיד, תמיד נזכרת רגע בעצמי. איך הייתי באה לאספות הורים עם אמא שלי, רגע מה יגידו, מה לא יגידו. מאז זה משהו שמאוד טבוע בי עמוק. המקום הזה של לזהות את הבן אדם מבין כל המכלול והלבוש ומה שהוא כביכול רוצה שידעו עליו או לא רוצה שידעו עליו. יש לקוות שבדיוק לגישה כזאת יחשפו כבר ממחר 1,200,000 הילדים שיפתחו את שנת הלימודים.
זמן טוב לחזור אליך, לירן חוג'יינוב, בחדר המצב של משרד החינוך בירושלים. לירן, לפחות עד הבוקר הייתה בעיה עם תלמידי החינוך המיוחד וגם תלמידים חולים שלא נמצאו להם שיבוצים או הנגשה או סייעת. איפה זה עומד? תראי גאולה, במשרד החינוך אומרים שהבעיה של החינוך המיוחד כמעט ונפטרה. מדובר רק בשמונה ילדים מהחינוך המיוחד שטרם נמצא להם שיבוץ, אבל כששואלים את ההורים עם הצרכים המיוחדים המספרים הרבה יותר גבוהים. מדובר על עשרות שאומנם נמצא להם שיבוץ, אבל השיבוצים לא מתאימים ואין מערך הסעות. לגבי התלמידים החולים, אנחנו יודעים שאמורים ללמד אותם שובתים מחר, ככה הם מתכננים, אבל אנחנו מבינים שעכשיו הם גם בדרך לבית הדין לעבודה, כך שיכול להיות שעד הבוקר גם הדבר הזה ייפטר. מקווה, תודה רבה לך, אירן. שלום שרון. שלום כאולה. פתחנו את המהדורה בקליפ פנטסטי של פתיחות שנת הלימודים ממיטב הארכיון של רשות השידור. בגלל זה את כל כך מחייכת. כן, זה נורא כיף לראות את זה. האמת היא גם מתרגשת. אז בואי נראה ביחד, תצטרפי, תראי, תאבה לי גם את. רבבות הורים שילחו את ילדיהם לחצות את המרחב המפריד בין חינוך של בית לבין חינוך ממלכתי ומוסדי. אנשי משרד החינוך חישבו ומצאו כי בכל יום משקיעה המדינה כ-8 מיליון לירות לחינוך. על המרוץ נגד מחוגי השעון כדי להבטיח פתיחתם של שערי בית הספר כמתוכנן דובר השבוע רבות. השביתה נתבטלה איפה קרוב לשעת האפס, וגם ילדי כיתות א' עשו הבוקר את צעדם הפעות וההססני הראשון אל תוך הכיתה. 2800 מוסדות חינוך פתחו את שעריהם כמעט בלי חריקות. כאן בבית ספר ישראליה 4 כיתות א', 146 תלמידים, חלקם בני העלייה החדשה. הבעיה קודם כל זאת השפה, ולכן דאגנו גם אשתקד בחופש לקיים אולפנים, כיתות קלט לידי עולים. בעיות החינוך שאימו להשבית את הלימודים בעיירה קריית שמונה התפוצצו ימים מעטים לפני התחלת שנת הלימודים כבועות צבון אשר בדלי של השרת. הלא עם המחסור החמור במורים והמבנים הרעים שהפכו לתופעת קבע. המבנה הזה הוקם באופן הרעי, אין בו חימום, אין בו שטח מחיה לילדים, אין פה שטח משחקים לילדים, ועם כל המגרעות שמסביב לך. מדוע המורים רוצים לעשות שביתה מחר? למה שהם רוצים גם עוד כסף. והם יקבלו עוד כסף? לא. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. כמה חשבון שאסיר במעצר עולה יותר מאשר מורה שלם למשך שנה שלמה. מנכ״ל משרד החינוך, האם יש הצעות חדשות על מה מדיינים? שני הצדדים עושים מאמץ עליון כדי להגיע לאיזה הסכם. לא לכל התלמידים מקומות ישיבה ליד השולחן. הנהלת בית הספר ביקשה בדחיפות 8 קרוונים באכלוס כיתות. קיבלה רק 4. יכולים ללמוד בתנאים כאלה, לא יכולים. מה שעשינו זה כלום לעומת מה שצריכים לעשות. צריך לעלות לירושלים ולסגור צמתים ולהדליק צמיגים. סקר של המרכז לטכנולוגיה חינוכית קובע שישראל שומרת על רמת הישגים סבירה במקצועות היסוד, אך ברמת ההשכלה הכללית אנו נמצאים בתחתית סולם ההישגים. מי כבר רוצה לחזור ללימודים? אני שיהיה לך רוב כזה בממשלה. תלמידי כיתה א' זוכים הבוקר לקבלת פנים חגיגית, כזו השמורה בדרך כלל לתלמידים חשובים מאוד. תגידי שאני שמחה להיכנס לכיתה א'. תגיד לך, מתביישת? תוציא את היד מהפה, זה לא יפה. כל מיני מדרסה, בסיר הכתב הוא אדרוס. אתה מתרגש? אתה כבר יודע לדבר? מה את חושבת? אני בטוח שגם היום הזה יגיע. מהיום מתחילה הספירה לאחור, עוד 327 ימים לחופש הגדול. איזה ילדים חכמים, קצת שקרנים, מי רוצה לחזור? אני ממש. בקטע של השחור לבן ככה בדיוק נראית עם שתי קוקיות. כן, אני גם עם עתיק האור על הגב. אז מה, את מכינה למחר? ובכלל סכמי את אוגוסט. זהו, חודש אוגוסט מסתיים, שירות המטאורולוגי תמיד מוציא סיכום ככה שבודק לאורך השנים, אז בואי נראה מה היה, הרגשנו שהיה חם, נכון, אבל
קצת חם מהרגיל, לא משהו יוצא דופן, וזה גם לא משהו יוצא דופן למה שהיה לנו בשנים האחרונות. כלומר, זה שאוגוסט היה קצת חם, זה מה שקורה בזמן האחרון, זה הכל סביר לחלוטין, חסות, ונראה מה צפוי בימים הקרובים, יד. התחזית משודרת בחסות. דיסקרט, קולקציית סתיו 2017, אופנה ישראלית במיוחד בשבילך. דיסקרט. הכל קל יותר עם קלנועית אפיקים, מבית מטרו מוטור, בית של קלנועיות בישראל. אז זהו, חוזרים ללימודים והחגיגה מסתיימת גם במזג האוויר. הלילה הזה עדיין נוח, אנחנו מדברים על 17 עד 18 מעלות בהרים, זה אפילו מעט קריר, לאורך מישור החוף 23 מעלות, באילת 26 מעלות, ארוחות מחר לעומת חזקות, צפוניות מערביות, 20 קילומטרים בשעה, ים התיכון, מעט גבוה, מטר אחד, 10 סנטימטרים, אבל תראו את הטמפרטורות, מחר זה היום האחרון, שזה עדיין סביר, טמפרטורות עדיין רגילות לעונה, 29 מעלות בהרים, 30 בחוף, רק 55% לחוף, אילת וים המלח רק 37 מעלות, אבל כל זה משתנה משבת, עלייה בטמפרטורות, למעשה כבר מחר עלייה, וזה מביא אותנו לממוצע ראשון, שני, שלישי, שוב יהיה חם מהרגיל, שוב אביא לאורך מישור חוף, שוב עומס חום כבד, אבל מחר עדיין בסדר. יש מזגן בכיתות, זה בסדר. הכל טוב. תודה רבה, שרון. תודה. התחזית משודרת בחסות. דיסקרט, קולקציית סתיו 2017, אופנה ישראלית במיוחד בשבילך. דיסקרט. הכל קל יותר עם קלנועית אפיקים, מבית מטרו מוטור, בית של קלנועיות בישראל. סיימנו מערכת כאן ועכשיו ממשיכה להתקן כל הזמן, כאן בטלוויזיה, ברדיו ברשת בית, בדיגיטל, חפשו כאן ועכשיו בפייסבוק וגם בטוויטר. בעשר וחצי תהיה כאן רינת ספיבק עם חדשות הלילה, ועכשיו בואו לאכול איתי, ולפני סיום נאחל שוב שנת לימודים מוצלחת, וחג שמח לצופינו הדרוזים והמוסלמים, סוף שבוע נעים ושקט לכולם.